קרניבורים יקרים, מה המצב? אנחנו כאן בירושלים, במתחם התחנה, בחיפוש אחר ההמבורגר המושלם בכל הארץ. הגענו לטומיז. טומיז יש לה רשת של שני סניפים, אחד ברחבה ואחד כאן במתחם התחנה. עכשיו נציג לכם את ההמבורגר שנעשה כל כולו במקום. מתחילים. יש לנו כאן בורגר, קציצת בורגר מאנטריקוט, בנוסף אסדו מפורק. בוא נטעם. קציצה מצוינת, האסדו משתלב מצוין, כיף גדול. אז יש לנו כאן קציצה מדהימה עם תוספת מושלמת של ביצת עין רכה. כל החלבון נשפך, איזה כיף. סוף הדרך, קחו בחשבון שתתלכלכו. אבל זה כל הכיף. סלט אנטריקוט מפנק עם שבבים של בטטה. איזה ביס. אז אנחנו כאן בטומיז, נהננו מאוד. אני אמשיך את זה, אבל רגע לפני, אני יכול לספר לכם שהמקום נמצא בבית הכוון, במתחם התחנה, טומיז, איפה שהכוון היה מכוון את תנועת רכבות. אז פה, מכוון את התנועה אלינו, אל הבטן.